נניח יד אחת על החזה ויד אחת על הבטן. אפשר לעצום עיניים או להתמקד בחפץ מסוים ולהפנות את תשומת הלב לתנועה של הבטן, לתנועה של בית החזה, לתנועת הנשימה. עם מגע עדין ורך. ניקח שאיפה דרך האף ונוציא דרך הפה. ושוב שאיפה דרך האף ונשיפה ארוכה דרך הפה. עוד פעם אחת, שאיפה ונשיפה. ונתחיל בספירה, שאיפה עמוקה, נשיפה נוציא בספירה של 4, 1, 2, 3, 4. שאיפה נוציא בספירה של 6, 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. שאיפה נוציא אוויר 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. נחזור לנשימה טבעית. נשים לב לתנועת הבטן. בשאיפה היא מתרחבת ובנשיפה היא מתכנסת. ונעבור לסדרה השנייה. שאיפה. נשיפה להוציא 1, 2, 3, 4. שאיפה. נוציא אוויר ב-6, 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. שאיפה 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. אנחנו שוב חוזרים לנשימה טבעית, עוקבים אחר הנשימה באופן לא שיפוטי, ועוברים לסדרה האחרונה. ניקח אוויר ונוציא 1, 2, 3 ו-4. שאיפה 6, 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. שאיפה 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. נחזור לנשימה טבעית. נשים לב אם יש שינוי ברמת המתח, בנשימה, בתחושות בגוף. אם אנחנו עובדים עם ילדים, ניתן להשתמש בדימוי של ערכת פרח בכיבוי נר. נאזין לצליל. ונפקח את העיניים.